שמי חנה ויינגרטן, כרגע אני 82, ב-82, כילדה בגיל 9, הייתי כבר פליטה. היום ביום השואה אנחנו נערכים בשירות הסוציאליים בכוחות מתוגברים לעזור לניצולי השואה, שהיום הזה מן הסתם עובר עליהם יותר קשה ומעורר בהם רגשות סוערים ומביא אותם לזיכרונות שהיו להם והיום הם מאושפזים. ולפני סוף המלחמה, מכיוון שרצו להתפטר מאיתנו, לא רצו שישארו עדים, סחבו אותנו לברגן-בלזן. ברגן-בלזן זה מחנה ריכוז גדול בצפון גרמניה, ושם השתחררנו. מה שאני רוצה כן להוסיף, שחיכינו ליום הזה של שחרור כל כך הרבה שנים, וכשהיום הגיע, היינו במצב בריאותי כל כך קשה, ועוד הרבה אנשים מתו אחרי השחרור, אבל למרות זה הייתי בת 15 וחצי, ואחרי כל המחלות עוד הספקתי לחזור לפראג לבד, בלי הורים, בלי סבתא, בלי דודים. השירות הסוציאלי במרכז הרפואי תל אביב פועל מזה מספר שנים לקידום הטיפול והמודעות לנושא של ניצולי שואה מאושפזים בבית חולים. האשפוז הוא תקופה מאוד קשה למאושפזים, שמעלה זיכרונות, שמעלה מחשבות, והמשפחה, מטופלים עצמם ובני המשפחה, דור הסנדוויץ', הדור השני לשואה, זקוקים הרבה מאוד התייחסות מצד העובדים הסוציאליים ומצד הצוותים המטפלים בהם לאורך כל תקופת האשפוז. נכון להיום יש לנו כ-270 ניצולי שואה שמאושפזים במרכז הרפואי. אנחנו מגיעות בין חמישה לעשרה מאושפזים ביום. אנחנו מקדישות להם הרבה זמן. יש פרויקט מאוד ספציפי שעוזר להרבה אנשים שאין להם חוק סיעוד, זאת אומרת אין להם עזרה של מטפל בבית, והם עקב מצב תפקודי או עקב מצב בריאותי זקוקים לעזרה, שזה נקרא פרויקט סולם, מאפשר 50 שעות עזרה של מטפלת ללא תשלום עד שחוק סיעוד מתחיל לפעול. יש לקחת בחשבון שהיום הזה ובעצם כל התקופה סביב היום הזה, תקופה מאוד מאוד רגישה לניצולי השואה. הם זקוקים לתמיכה, הם זקוקים לקשר, ואנחנו מאוד ממליצים לבני משפחה וגם לצוותים ולמי שנמצא בקרבתם לגשת, להרגיש, לבדוק איך הם מרגישים, לשאול אותם, להקשיב, בעיקר להקשיב. אם יש נכונות לספר, אנחנו מוכרחים להקשיב לסיפור ולכבד אותם ולכבד את כל מה שהם אומרים לנו ומה שהם עושים. אני חושבת שבשביל אנשים שהיו בשואה, בשביל הרבה מהם, קשר עם בן אדם אחר שמבין בעניין הוא חשוב מאוד. כמובן עובדת סוציאלית או כל בן אדם שהוא באחד מהארגונים שעוזרים לשואה חשוב. ואני חושבת שעובדת סוציאלית יכולה לעזור הרבה, יכולה להסביר הרבה, יכולה להתעניין, ובשביל רוב האנשים זה מאוד חשוב.